חשב שהיא אוהבת תורה, אוהבת הצדיקים. שלא כוח הזה. מאיזה טעם החלבה? יש לך עונג שאתה איתה. בתית. רגע שאתה עוזב אותה למטה ואתה עולה להר, אתה בבעיה. מה עם החצי? איפה החצי? הייתי קורא לאחרי הנישואין, לפני השנה, רמב"ם. את הנרדמת, יש לו כמה דעות נרדמת. יש עלי התורה, שזה רמב"ם. יש מתעתקת נרדמת, יש כמה דקות. הוא היה לקוח לגבי את הדברים האלה. אבא שלה דתי? נפטר אבל. לא, שהייתה צעירה. לא דתי. אבל הסבתא שלה למדה בחיינטר של האשכנזים. הסבתא. בחיינטר של האשכנזים באוקראינה, בברדיצ'ה. איזה גלות, אה? רפואת אמא שלך, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. לא, מה זה? גומרים את הפרק בלי נדר, לא עוזרים אותו. מה אנחנו ממהרים? כולה 6:20. שחר, אפשר להתחיל? אני אתחיל עכשיו? אומר המספיק לעובדי השם רבי אברהם בן הרמב"ם, זכותו יגן עלינו, ההסתכלות השכלית בדרך הענווה. ההסתכלות השכלית בדרך הענווה. אדם שהוא גודל בתורה יכול לראות מי באמת יש לו ענווה ומי לא. ענווה זה לא חיצוניות. הענווה האמיתית זה בפנימיות. בחיצוניות אתה תמיד יכול היצר לשקר אותך. בכלים החיצוניים אתה יכול זה הכל שקר. מי אני שאני אלך ואני אוציא את עם ישראל ממצרים? משה רבנו אומר. מה אתה חושב, שמשה רבנו מדבר עם בשר ודם? זה הכל שם אמת. הקדוש ברוך הוא מעיד עליו שהוא ענב מכל האדמה של בני האדמה. מה, מילי, אתם חושבים מהדיבורים האלה? מהלב, הבטל להשם. כולו בטל להשם. זה הענווה האמיתית, שאתה כולך בטל. ברגע שאתה לא עושה דבר השם, אתה עושה את רצונך ולא את רצון השם, אתה מלא בגאווה. מורים לך הלכה ואתה לא עושה, אתה מלא בגאווה. מסכן. נגיד עליו קדיש. במקום שנגיד עליי הצערה שלו קדיש. כשחזרתי בתשובה אמרו לי, מה קרה? אמרתי לו, מישהו נפטר? אמרתי להם, כן. מי נפטר? אמרתי לה, מה הצערה? לא מתפטר מהר. הצערה נפטר. אומר הרב, אשר הסתכלות השכלית המביאה לידי ענווה ומונעת את הגאווה. הנה פירושה כמו שהבאר להלן. שצריך האדם לתת דעתו שהוא מורכב מחומר וצורה. ותכונותיו קצתם נובעות מן החומר וקצתן מן הצורה. מה הפירוש? צריך לתת דעתו שהוא מורכב מחומר וצורה. חומר בעל צורה, או שזה לבד. צורה זה הנשמה. צורה זה הפנימיות. הגוף. נשמה וגוף. החומר זה הגוף. הצורה זה הנפש. האלוקית. כי אם לא יהיה צורה, איך החומר יתקיים? אדם יש לו, אתה רואה את החומר, נכון? הידיים, העיניים, הכל זה חומר. בהלך הצורה, הנפש, הכל יהיה עצמות, הכל יתרכב, הכל. מי מעמיד? זה הצורה העיקרית שהוא עומד והוא מסתכל והוא מחייך. זה הכל הנשמה, הנפש, האלוקית. סוס הרוכבו. הלוואי שהרוכב ירכב על הסוס ולא הסוס ירכב על הרוכב. ותכונותיו קצת נובעות מן החומר וקצת מן הצורה. התכונה. איך בן אדם מתנהג בעולם הזה?
זה קצת השפעה של החומר שמשפיע על הצורה, וקצת מהצורה שמשפיעה על החומר. יש לו צרכים. ואיפה הוא נוטה? יש לו צרכים. איפה הוא נוטה? אתה רואה גם איפה הוא אוהב ללמוד, איזה סוג לימוד הוא אוהב. זה מורה על הצורה שלו, על הפנימיות, מאיפה, מחצב הנשמות, איפה הוא... זה לא פשוט, זה דברים עמוקים מאוד מה שאומר פה, דרך. בחומר אין הבדל בינו ובין בעלי החיים, נחותי דרגה. הגוף, החומר, זה כמו בעל חי. מה ההבדל בין אדם לבין בהמה? שלוש דברים. אוכל, יושן ופרי ורבייה. כמו בהמה אותו דבר. כמו בהמה, אבל מה ההבדל? ההבדל יש לו מן המלאך. רוח ממלמלה, רוח מלמלה, כן. דעת. רק זה. אין הבדל בינינו, בין בחומר, בעלי החיים, נחותי דרגה שהוא אוכל, שותה, בועל, ישן, חולה, מבריא. בכל אלה שותף הוא לכלב ולחמור וכיוצא בהם. כל החיות מונות באדם. יש הוא מידות, לא מדבר על המידות, הוא מדבר על החומר. על החומר. ומהיותו בר דעת לא יתפאר בתכונות אלו ולא יתהדר בהם אלא אדרבה יבוש מהם ויהיה נקלע בעיניו. בגלל זה הקדוש ברוך הוא עשה אותו בחומר, בכלי שלו דומה לבעלי חיים, שלא יתגאה, תזוח עליו דעתו. מי אתה? מה אתה שווה? דע מאין באת? לאן אתה הולך? מאין באת? מטיפה סרוחה, אתה תגיד לגוף על מה אתה מתגאה? בסוף לאן אתה הולך? תכלס. לעפר, עם מוות תולעה. והראשון זה לנשמה, לנפש. הבהמה הולכת על ארבע, היא יודעת שהראש באדמה שהיא יצאה משם. האדם הולך על שתיים, שהנשמה באה ממרומים, אז הוא תמיד יסתכל למעלה. זה המשכן, שהמשכן של הנשמה זה במוח תמיד יסתכל למעלה. ובלב. ואם יתגאה בבריאות גופו, שהיא שלמות גשמית, עליו לדעת כי עלולה היא להישחט מחמת שינוי האקלים. עכשיו יהיה קר פתאום, היית בריא, בן אדם יכול להיות חולה. או עיכוב גדול בו עוד תוספת בכמות האוכל. מי יודע כמוה? זה הבן של הרמב"ם, הוא מומחה. או מחסור באיכותו, אתה אוכל אבל לא באיכות טובה. היום כל האוכל זה מחסור באיכותו. מוצאים את המיצים הטובים, נותנים לך את הבררה. למה? כי המיצים עושים מהם כדור טבעי, להכניס אותו לעשות סיבוב דרך כסף. מחלת כסף, כולם חולים בממון. יש להם מחלה, רדיפה אחר הממון כל הזמן. מוציאים את המוץ מהחיטה, את כל הדברים הטובים, מוציאים, מעבירים את כל זה לכדורים. אתה טוב, ואומרים לך, ראית, נהיה לו סכרת, נהיה לו מחלה, תאכל את הכדור הזה, תשתה את הכדור הזה. למה? כסף, תעשייה. תעשיית כסף. אבל באמת, האוכל, או מחסור באיכותו, יוצא באלה, ומה התפארת היא איפה במצב שכל תמורה קלה שבקלות הופכת אותו על פניו. על מה אתה מתגאה על הגוף? מה? כל דבר קטן הופך אותך. שינוי מזג האוויר, אפילו אתה הולך במקום של קצת קר. באת ממקום חם, אתה כבר כולך, הטמפרטורה שלך משתנה בגוף, כולך מתחיל. אני מרגיש חולשה, אני מרגיש עייפות. מה זה? ואם יתהדר הוא בהשגת תאוות הגוף, יש לו מלא אוכל, מלא בשר, סטייקים, מה שאתה רוצה יש לו. לא חסר כלום שפע. ומילוי חפצו בהם עליו לתת דעתו כי התאווה היא, או התאוות ההן, שהוא רואה אותם ככללות, שלמות בדמיונו. בדמיון שלך שאתה חושב שם, זה דמיון. תגרום לה העדרן. עכשיו אתה מה אתה עושה? כאילו שאתה מקטג על עצמך.
יש לי ואתה מתגאה וזה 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 וזה, היא תגרום, הדבר הזה, ההתפארות הזאת בדעת שלך, תגרום לך שמשהו שלך חסר. את כל מה שיש לך אתה צריך להשליך על השם, לדעת שהשם נותן לך את זה. אין לך על מה להתפאר, כל מה שאתה מקבל זה הכל מתנת חינם בעולם. לא מגיע לך כלום. כלום לא מגיע לך. אתה צריך להבין את זה. רדיפת התאווה והגרגרנות במאכל הן עילה לייסורים, שהפוך לו העונג למחוב. עונג יהיה לו נגע. כשם שהמתיקות מולידה את המרה שריבויה בגוף גורם למתיקות שתימאס, ואת העממה, כן, הזלילה הנבזרת מביאה לידי גוסי. מה זה גוסי? יש לי יותר הסבר? כן, אי עיכול וחסרון תאבון לא יכול להקל. ותיעוב המאכלות, הם מסריחים גם בגופו. שזה מתעכל זה לא כל כך, זה צ'יק צ'ק, זה יוצא, אתה לא מעמיש יותר מדי. נוסף על מה שהיא מביאה לידי חולאים מסוכנים, ולא ידוע לך הפסוק על מצב החולים, כל אוכל תתאהב נפשה. והוא הדין במשגל, שהרגילות בו ותשמישו הנפרז מביאים לידי חדלונו כפי שאיננו רואה תמיד. בסוף הוא לא מתפקד, זהו, אין תפקוד. גם במשגל. אז ביור רעב, לא, אבל בסוף הוא גם, לא מספיק שיהיה לו את התאווה, הוא לא יכול לפעול בה גם, היא תתבטל לו. תמיד? גם ביתר. גם, כמובן, רק ביתר. אבל יש לו תאווה. לא מדברים על עבריינים פה. כי העבריינים לא יקראו את הספר הזה. מדברים על אנשים ירא שמיים. כל הספרים מדברים על אנשים רק שיש להם יראת שמיים. והם בכיוון של תורה. איזה רשע יפתח את הספר הזה יקרא אותו. אז לא יקראו בספר הזה אף פעם. זה על הדתיים, על אלה שקוראים לעצמם דתיים. ירא השם, נראים, צורה. והוא הדין בכל שאר דברים שבחומר. אם נתבונן בהם, כבר בעירו גאלונוס. גלינוס, הוא היה רופא גדול. יווני. והאחרים כגדולו, ריבויה וחיותו של יוצר חי הם עילת התמעטותו, ניוונו ומיתתו. כמה שאתה מתרבה בגשמי, כמה שאתה מוסיף והולך בחומר, זה המוות של הבן אדם. וזה החולאים רעים שצריך לבוא עליו. הוא מכין לעצמו מיטה, שידע. ואיך יתפאר ויתכבד איפה האדם במצב שהוא עצמו מביא לידי ביטולו. הוא עצמו מביא לידי ביטולו. וישנם עוד דברים התלויים בחומר. וגם אם יש לצורה חלק בהם, אין זה אלא מחמת חיבורה בחומר ולא מכוח עצמה. אתה לוקח את הדבר הקדוש ואתה גורם במעשים שלך להכניס את זה לתוך החומר. אתה מקלקל את הקדושה שבך, את הדבר הטהור. הרבה אדמה, הרבה חומר, בתוך הנשמה, תמיד. ובדברים אלה נוהגים בני אדם להתפאר כגון הממון ומה שאפשר לרכוש בעזרתו, בגדים נעים, דירה נאה, כיוצא באלו, או שררה וכל מה שמענקת לבעליה כגון התנשאות ומנהיגות והשגת התאוות והשאיפות ונשים ועוד ועוד ועוד. וזה שאמר דוד, ויפתח ברוב עושרו יעוז באהבתו. כל אלה גורמים משנאה וריבוי היריבים והמקנאים והרבה קשיים וצער מחמת הזהירות והפחד והצפייה וכובד השנאה והתחרות. זה שמור חז"ל מאוד, מרבה נכסים מרבה דאגה. שלמה אמר על כך בקהלת, עושר שמור לבעליו לרעתו. ועוד אמרו חז"ל בסעיד י"ד בצדיק ב', הווה
מקבל וקיים. ועוד אמר שלמה, טוב פת חרבה ושלווה בה מבית מלא זבחי ריב. ואיך יוכל איפה בר דעת להתפאר בקניין שאין לו קיום. יש עוד פסוק. זה הכל עובר, הכל הולך. הכל הולך, הכל כליל, הכל כולל הכל. לא נשאר כלום, לא נשאר לבן אדם. יש עוד פסוק, שלמה המלך אומר, יכין וצדיק ילבש. אתה אומר, 50 שנה הוא עובד, הוא לא יודע למה משאיר את הכסף. יכין, הוא מכין את הכסף. מכין. והצדיק, כשמגיע לקדוש ברוך הוא לובש את הראש הזה. למה הוא הורג את עצמו? טיפשות לעשות ראש הזה. הוא מכין בשביל מישהו אחר. וגם אם מתקיים שעה קלה. או ילדים לא צדיקים מספיק. הוא מראה את החיים שלו. וגם אם מתקיים שעה קלה, לא יהיה לבעליו מנוח בעת קיומו. כמו שנאמר, גם בלילה לא ישכב ליבו. הוא כולו מלא דאגות. ואם נתבונן אל מצב המלכים, שהם היותר נכבדים בבני האדם, והיותר עשירים, והיותר מסוגלים להשגת אהבתם, לפיכך גם היותר בעלי התנסות וגאווה ויוהרה, תימצא שעליהם לנהוג זהירות יותר מכל אדם. ופנימיותם כאובה מאין כמוה, וטרודים הם תמיד במלחמות. בין שתוקפים הם ובין שנתקפים. למה יש ביטוח מקיף לאוטו? למה עושים ביטוח מקיף? אם יגנבו לך אותו, יהיה כיסוי, תקבל עליו כסף. לא צריך עוד כסף. אבל זה ביטוח. עוד סיבה לא צריך כסף. אם יגנבים לך אותו, אתה מקבל כסף. אבל ממה זה נוצר? מה זה נוצר? מהדאגות. אם עכשיו יש לך בחניה רכב שווה 300,000 ויש לך רכב שווה 5,000, אתה עושה לו מקיף גם? למה לא? מה, 5,000 זה לא כסף? ממה זה? זה מהדאגה שלך. זה לא יושב בלילה, אני מתהפך כל רגע מציץ. אולי גנבו את האוטו. שמעתי רעש. כשיש לך ביטוח, אתה לא דואג, תגנבו את זה. אתה רואה, במי אתה בוטח? בביטוח. מה יעזור לך ביטוח שהולך ברגל בסופו של דבר? מה זה? יש לך ביטוח עד מחר, הרכב שלך מושבת ולא מביאים לך חלופים, מה אתה עושה? חלופי הכל. הכל מסודר. שם להבין אף אחד מצא בניסיונות, ניסיונות לא פשוטים. העולם הזה זה הכל מלחמות. ניסיונות הכל. כל יום מחדש, כל מיני דברים. הנה זה העשירים. הוא אומר, הבן של הרמב"ם, שהם יותר תמיד בדאגות, בגלל העושר שלהם. בגלל שהעושר הם לא ישנים טוב, אין להם מנוחה. הרבה חשבונות, הרבה בלגן. כן, כל הזמן הוא חושב איך יהיה שלא ייפול איזה משהו. הוא תמיד רוצה להישאר למעלה. שלא יגנבו לו, שלא יפסיד, כל הזמן הוא טועה. ובשני המרקים גם יחד נגמרים להם ולזולתם נזקים וחורבנות שפרטיהם לא נעלמו מעין הרואים, ועל פי רוב אינם מתים מיתה טבעית, אלא נהרגים בגילוי, בחרב או בסתר, בעומה, או ביד מרצחים, או שיתקצרו חייהם על ידי חולאים קשים מחמת מאכלם, משקם, משגלם הנפרזות. יש לו, לא, הוא קם מתי שבא לו, אוכל מה שבא לו, עושה מה שבא לו, הכל אחרי הכסף, הממון. ובכן, אם נעמיק חקר בדבר, מה ההתפארות היא זו? אם נעמיק, על מה אתה מתפאר? דמיון. איך אתה יכול להתפאר על דבר שחולף? דמיון. כל זאת מביא הדמיון לידי גאווה בדברי הוואי, מקרים וערים שיהיו לו כלא היו, תוך עת קצרה ועקב כל תמורה קלה בקלות. ואם מצינו בדוד שלא גרמה לו המלוכה להתרחק מן הענווה, הוא מלך, יכל לשבת לאכול כל היום גוזלות מפותמות,
ומה היה אוכל? מתענה כל היום, ואוכל לחם יבש וכוס דמעות, שהיה בוכה. אז גם עלי... לא בא דוד המלך אלא להורות תשובה לרבים, כל מה שהוא עשה. דוד לא חטא, אומרת הגמרא, כל מי שאומר שהוא חטא, טועה הוא. אלא בא להראות תשובה לרבים, שהנה לא מצינו בדוד שלא גרמה לו המלוכה להתרחק מן הענווה הפנימית ומחבורת צדיקים, ותעזוב בעלי הגאווה וקילוס ענווים וסגירת שבחם ושכרם, כי להם תינתן הארץ להתענג בה מנחת רוח. אין זה אלא מפני שהוא עליו השלום. למה הוא הגיע למצב הזה? עד יום חמישי. יום ראשון זה כבר מתחיל חודש חדש, נכון? התבונן על האמת. למה הגיע לזה? התבונן נקודת האמת. למה בא, מה התכלית שלו? כשנדחה על התכלית, הכל מתבטל. אבל אתה צריך לדחוף את זה ללב, להכניס את זה חזק ללב. נכון, אתם יודעים שמחר יהיה עוד יום? בגדול. מה אתה עושה ככה? מחר יהיה עוד יום? בגדול, כן, יהיה. אם אנחנו נהיה בו. אבל עוד היום יום יהיה. יהיה, אם אנחנו נהיה... יפה. זה לא ברור אם יהיה יום, רק הוא ברצונו. כן, אבל בגדול. הטבע אומר ברא שככה. העולם, הוא נתן זמנים, נתן... כאילו זה, אנחנו מתי הזמנים, תהיה השמיים הם עכשיו? הנצחיים כאילו. היום גם יהיה. הבריאה לא חייבת, היא מתחדשת כל שניה מחדש, הבריאה עצמה, הזמן אבל במדויק. השאלה אם אנחנו נתחדש. מחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית. כל שניה מתחדש הכל. מענבתו הפנימית היא כמו שנאמר בתהילים, וליבי חלל בקרבי וכדומה, והתחברותו אל הצדיקים כמו שאמר חבר אני לכל אשר יראוך, ועוד אמר עיניי בנאמני הארץ לשבת עמדי, ותועבו לבעלי הגאווה הוא כמו שנאמר גבה עיניים ורחב לבב אותו לא אוכל, ושבחיו לענווים רבים מספור ודיני להזכיר ודענה להזכיר פסוקו. השם מי יגור באוהלך ומי ישכון בהר קודשך. הולך תמים ופועל צדק, דובר אמת בלבבו, נבזה בעיניו נמאס. נבזה בעיניו נמאס. מי ישכון בהר קודשך. רק אלה האמיתיים שהם יודעים שהם כלום. והזכיר שבח שכרם וכי הם יורשי הארץ המתענגים באמת במאמרו וענווים ירשו הארץ ויתענגו על רוב שלום, ועוד כמה פסוקים כאלה מדבריו. ובכן ההתבוננות האמיתית מחייבת שלא להתגאות בשום עניין מענייני העולם הזה, שאין דברים שבחומר או מה שתלוי בו. רבי היה עשיר מופלג, מיליארדר באותו זמן. מי? רבי, רבי הקדוש, בעל המשניות. כן. הוא אוכל צנון, כל מיני דברים פשוטים. כן, לא שר צנון מהשולחנו. כל המיליארדים... הלחם עם צנון. כן. כמו אומרת, לא זז משולחנו צנון, חזרת. ובכן ההתבוננות האמיתית מחייבת שלא להתגאות בשום עניין מענייני העולם הזה, שאין דברים שבחומר או מה שתלוי בו. ואשר לצורה, מה אמרנו זה הצורה? זה הפנימיות של הבן אדם, נכון? הרוח, הנפש, רוח, הנשמה, כל אחד לפי דרגתו. ואשר לצורה והמצבים הנובעים ממנה, הרי אין לדברים שעלו לחכם לטעות בהם, ותזוח דעתו בגללם. איך? שאם ישווה את חוכמתו בפרט אם מן המצוינים הוא מול שכלות זולתו, להגיד אני החכם השלם, אלה איפה? חסרים בבינה. תראה מה, גם הרוח מה עשתה לו עכשיו. בפרט אם גדולה היא מאוד, עלול לו לבוא לידי גאווה והתפארות, ויהיה דומה עליו כאילו השיג את מעלת השלימות הגדולה.
וזהו הטעות שמפניה יש להזהיר. נמצאת מלחמה מכל כיוון. אפילו חכם, אפילו עשיר, גיבור, כל הדרגות. נכון, עכשיו בן אדם אומר עכשיו בדרוש, הוא אומר לך עכשיו דרוש ביוטיוב, בסימן ככה ודווקא, למה אתה אומר את זה? למה אתה אומר את זה? מישהו יזכור את זה, אתה חושב? למה אתה אומר את זה? לדעת שאתה יודע סימנים? זה מכניס גאווה. נכון, בדקות כן. טק, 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 שט לך בכל, תעני, סימנים זה, כל זה גאווה. אם היה לך נפקא מינה, מישהו שאל אותך איפה זה? אם מישהו בקל להגיד, הרב, איפה זה? ותגיד לו, בסדר, אבל לא שאלו. למה אתה אומר? שידעו שאתה יודע? יודעים שאתה יודע. תכלס, מה יראת שמיים שלך? יודע, לא יודע, מה יראת שמיים? ויש כאלה שיודעים את כל התורה בעל פה ואין להם יראת שמיים. איך זה יכול להיות? וזחת דעתם עליהם, אין לך יראת שמיים. גמרנו, אם אתה נכנס לגאווה, יראת שמיים הלכה לך. ולביאור העניין, כשלמות האדם בעולם הזה, ולו גם תהיה גדולה שבגדולות, כעין וכאפס היא לעומת השלימות הגמורה. כל מי שתמצא בעולם הזה, הוא כעין וכאפס כנגד האמת, כנגד הגדולה האמיתית, כנגד השלימות האמיתית. מה שראית פה, בן אדם הכי חכם בארץ. זה שלמה המלך, תגיד. כעין וכאפס. וזאת מפני למה? המסך של החומר האנושי וחציצתו בעת השגת השלמות. אתה לא יכול להשיג לעולם שלמות, זה מה שרבי נחמן אמר, אני רוצה, חייב הגוף מגביל אותי, אני לא יכול, מתוך גוף. אני רוצה לדעת יותר דברים גבוהים, אי אפשר, אתה לא יכול להגיע לשלמות. כל זמן שאתה בתוך גוף, זה גם להביא לך את הענווה, את השפלות, שתדע שאתה לא יכול להגיע לשלמות. שאתה בתוך גוף, הנה עכשיו יש לך ידיעה. גם תהיה חכם השלם, לא יעזור. הווה אומר, אם הגעת למעלת השלמות הנבואית, והיא שיא השלמות שהשיג אדם בעולם הזה, נביא. כפי שנבהר להלן, הרעב והעצמה והעייפות והעצבות והכעס, שאר תכונות גשמיות כאלו, יורידוך ממעלתך, גם אם תהיה נביא. ועלה ידועה לך המסורת שעליה מורה הפסוק כמפורש בתרגום שהנבואה פסקה מיעקב אבינו. אתה יודע מי זה יעקב? בכיר שבאבות. יש יותר גבוה מיעקב אבינו? פסקה לו הנבואה, למה היה מצטער? היה לו צער על יוסף. היה צער על יוסף, פסקה לו הנבואה. שגם זה לא מובן. למה הוא ידע את הכל. היא לא יכולה אבל לשרות במקום של עצב. אני אומר, אבל זה גם יעני משהו שלא מובן. למה הוא ידע את הנבואה, הוא ידע מה הפירוש של החלום, של החלומות שהוא חלם. הוא ידע את כל הסיבוב שהולך לעבור יוסף. אז על מה בסופו של דבר? הוא הצטער. על מה באמת? הנה, הוא אומר, לא, הנבואה פסקה מיעקב אבינו כל זמן פרידתו מיוסף והיותו שקוע בצערו. אתה מצטער? זהו, עבדה לך הכל, עבד לך. שיש חשבונות שבהם אין שום דבר. שאתה יודע שהכל זה מהשם והכל זה טוב, אין שום בעיות. אתה יודע, יש על זה כבוד הרב מלא, ואתה יודע, בסיפור הזה של יעקב, עברתי עליו כמה, עם דינה הוא ידע. איך אם יוסף ידעת, איך פה לא הצטער ושם כן הצטער? אתה יודע, קושיות שאלות למה? מה הבעיה? ודינה, מה שקרה לילדה בת... הוא היה קשור מאוד. ידע בדיוק מה קרה. הוא קשור מאוד היה ליוסף. לא, אבל ידע מה קרה לביתו הקטנתה וידע מי גלגולי ואת הגלגול שלי. אבל הנבואה שרה ממנו רוח הקודש שלך, למה שוקע בצער, זה התשובה, מה זה? לא, איך הגיע, אבל לצערי אם ידע את הכל מלכתחילה. ידע מהחלומות, מהפירוש החלום של יוסף. מביא התרגום שידע שיוסף ירד מצרים, ידע שיוסף ימלוך
אבל מה אמרו לך? המלוך תמלוך עלינו, פירשתם לי את החלום. פסל לו. פירשתם לי לא, את אבל החלום, פסל. תמלוך עלינו. מה? מי שאומר לך את החלום מפרש לך אותו. הם אמרו ליוסף, לא ליעקב, לא תמלוך עלינו. אבל הוא פסל את החלום. נבוא, נביאך. החלום הולך אחרי הפתרון. נכון. זהו. אז אמרו לו, המלוך... הנה, הוא לא ידע, הנה, הוסרה ממנו רוח הקודש. למה? בגלל שהוא היה בצער, יוסף. 22 שנה. אבל כשהתגלה הבן האבוד, כמו שיבאר בתרגום הפסוק בבראשית, ממי, פסוק כ"ז, ותחי רוח יעקב אביהם. תרגום שהרת רוח נבואה על יעקב אביהם. החזיר את הרוח הנבואה ששמח ראה את יוסף. ומפסוקי התורה נראה שיעקב אבינו לא התנבר כל עת שהותו אצל לבן, אלא רק בשובו בסוף תקופה זו. ואפשר שסיבת הדבר הגיעתו הגשמית. הוא עבד אצל לבן. מהפסוקים אתה רואה, אומר הבן של הרמרבי אברהם, הוא אומר שגם שם השכינה לא היה ליעקב. למה? בגלל מה? לא שרתה עליו, בגלל היגיעה בגשמיות. הוא עבד אצל לבן. עבד בפועל. הייתי ביום, אכלני חורם, וקח בלילה, נכון? אם כל זה הרמב"ם כותב שהיה לו שכינה אצל לבן. הוא כותב שלא. ותדעת שנתי מעיניי, וגם בגלל תוח ליבו מחמת רמאותו של לבן וערמותו. עכשיו השכל מבולבל, אני עכשיו צריך להיזהר ללכת עקב בצד גודל על ידו, זה מסוכן, בן אדם רמאי. כמו שאמר בעניין החיתון, ולמה רימיתני, או בעניין הסחירות, תחלב משכורתי עשרות מונים, ולהלן נעיר את שימת לבך בפרק על הפרישות, כי יצחק לא ירבה המטעמים כאשר אהב, וגם יעקב לא הוסיף יין, אלא לאיזון החומר שהוא בית הנפש, אשר באמצעותו תחול הברכה. כמו שנאמר, בעבור תברכני נפשך. על כן, על אלישע אומר הכתוב מפורש, שעורר את הנבואה על ידי המנגן. כי נגן המנגן. וכן, בני הנביאים היו לפניהם נבל, תוף וחליל, בגיטרה של שחר, כמו שנאמר בספר בשמואל. ואם בעוד השלמות הנבואית חוצץ החומר, כל שכן שיכול לבלבל השלמות השכלית הרחוקה משלמות, זה ראיה חזקה הוא מביא. הוא אומר, איך הם מתנבאים? בכלים. כלים זה חומר. אם על ידי הכלים אתה מתנבא, נפסק החומר, אתה לא יכול להתנבות. אין כלים, אתה לא מתנבא, נכון? כזה מרים הביאה, היה לטוף למרים ביד, נכון? כי הנביאה. הכלים האלה היו מבהמות טהורות. כן. אבל זה חומר, עדיין. היום זה חומר, כל הברזלים האלה וכל העצים האלה. ובהמה זה לא חומר? הטוב שלה זה היה מבהמה טהורה, אבל זה חומר. אם עכשיו אני אקח, כן, אם אני עכשיו אקח את הטוב, יזרוק אותו לים. יתנבא? לא יתנבא. אז פה הנבואה של כל הנביאים בחומר. כל שכן עם השכל עבד לך. איך יהיה לך נבואה? קל וחומר. אם נבואה שתלויה בחומר, עבדה לך, עבד החומר, עבד הנבואה. אין לך במה לנגן. עבדה הנבואה. מה יותר גבוה, חומר או השכל? השכל. אם השכל עבד לך, איך לך נבואה? כל שכן וחמור שלא יהיה לך. כתוב שהשמש מנגנת, השמש. שהיא עוברת, היא מנגנת. מי שצריך לשמוע. יש קולות מיוחדות, כן, קולות מיוחדות. מה זה? של השמש. לא רעש, היא שרה לבורא עולם, משבחת את בורא עולם. וזה שאמרו חז"ל. שאנחנו לא פשוט שומעים אותה כשירה. שאין הנבואה שורה לא מתוך עצבות ולא מתוך עצלות אדם שהוא עצל. רוצה להגיע לדרגת נבואה נגיד. כל דבר שהוא עצל הוא לא... מה זה עצל? לא שהוא לא... כן, מה זה עצל? עכשיו נגיד אתה קם בבוקר
אבל אתה קם בעצלות, לא בהתלהבות. זה עצלות. אתה צריך לקום בהתלהבות. אני מתעורר בבוקר, כאילו מישהו יושב לי על הכתפיים. לבטש את החומר צריך, לבטש את החומר. היום בשביל הלימוד אני אומר לך את זה, היום בשביל הלימוד, אמא שלי, השתחיה, הלכה לקנות דברים. לבית מהשוק, הורידו את המונית פה. עכשיו אני בבית, לא יכול לצאת. אבל היא אמרה לי, התקשרה אליי, בני, אני על יד השער שלך עם הדברים, אני לא יכולה להרים אותם, זה כבד לי. אתה יודע איך יצאתי מהבית? כמו שאחד רודף אחריו יהיה. פנתר, לשם ייחוד, אתה יודע איזה זכות זה היה לי. איך התלהבתי מזה? האמא אומרת לך, בוא, תצא בחוץ, אני צריך לסכם את הדברים. זה ריצה, אם היית מביא לי עכשיו $1 מיליארד, הייתי מתייחס אליהם. שמחתי שבעולם זיקה אותי. תלך, טרק. עד פה, אמרתי לה, מה פתאום? תעלי את המדרגות, יותר קשה. אמרתי לה, איזה התלהבות של המצווה, כיבוד אביהם. כיבוד אביהם. מצווה גדולה. אומר, הוא ישכים אברהם בבוקר, ויחמוש את חמורו. החמור זה הגוף, כל אחד קשה לו. אבל עם הרוח חומש את החמור. אז זה כל שכן, אם אין מוח, יש עצבות, יש עצלות, כל הדברים האלה, המוח משתבש, המחשבות תוקפות אותו, שענייני העולם הזה, איפה תהיה לך נבואה? ככה אמרה וכן לדברי ההלכה, כשם שהענווה באה מהתבוננות בחומר, כך באה הענווה מהתבוננות בכל שלמות הנמנעת על ידי החומר. תסתכל מה מונע את החומר, מה מונע אותך, ככה אתה תגיע. ודייך אם תיתן דעתך שהשלימות היותר גבוהה ויותר נעלה שביקש אדון הנביאים ממשה רבנו להשיגה לא עיכב בידו אלא החומר, כמו שנאמר אליו בשמות ל"ג, כי לא יראני אדם בחי. מה הוא רצה להשיג? לראות את בורא העולם. ולכן הייתה ענוותו, כמו שהעיד עליו התורה, ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. וזוהי סיבת ענוותם של הנביאים, באותם רצונם להתעלות את השלמות הנעלה ופגיעה שלמה בה. למה הם קיבלו להיות נביא, תשרה עליו רוח הנבואה? בגלל הרצון הפנימי שלהם לדבוק בקדוש ברוך הוא. אתה רוצה להיות כלי? אתה צריך לחשוב ולהתגעגע ולחשוף להשם ולרצות עוד, לגלות עוד את השם. יש דרגות בלגלות גילוי השם. ופגיעה בה מצאו כי החומר מריע ומעכב באדם מהשיג את חפצם מהוסיף על שלמותם. לכן יהיו ענווים, איך? עקב התבוננותם בחסרונם, ולא יתגאו עקב הסתכלותם בשלמות. כשאתה מסתכל בשלמות אתה לא יכול להתגאות בדבר שהוא הפך השלמות, שהוא דבר זמני. וזה מראה שאתה רוצה את השלמות, אתה כאן מסתכל על השלמות, אתה רודף אחרי השלמות, להשיג את השלמות. כמו שאמר דוד המלך עליו השלום, הן בעוון חוללתי ובחטא יחמיתני עמי. מורה על החיסרון הגשמי המביא לידי כל החטא וכרוך באדם מתחילת הווייתו. ולהלן נאמר, אין אמת חפצת בתוחות ובסתום חוכמת תודיעני, ועתיק לך דברי רבי אברהם החסיד. מי זה אברהם החסיד ביאור זה? הוא רבי אברהם. מי זה רבי אברהם החסיד? היה בן עזרא. פה לא מבין למטה נקודה או משהו. גם בפרק השני למדנו את זה, הוא מביא אותו כמה פעמים. היה בן עזרא. זה היה באותה תקופה? ראשונים הם. כן, ראשונים. אבל הוא היה לפני, היה בן עזרא לפני. 70 שנה לפני רמב"ם הוא היה. והשלימות שמדובר בה, כלומר השלימות האנושית, מכוסה בחומר כדבר שיש עליו טיח.
וזה כוונת אומרו, הן אמת חפצת בטוחות בלשון טיח. הוא אומר, ובסתום חוכמה תודיעני, נתכוון לאמור, מה שאני לומד מהחוכמה האמיתית, אינו אלא סימן ורמז, סתום, רמז סתום, ולא בדבר מפורש. משום הפרדת החומר וחציצתו, וכיוון שעדה זו דוד, גדלה ענוותנותו, עד כדי כך שאמר וליבי חלל בקרבי. יצר הרע, ביטלתי אותו. יש חלל אחד. וכן החכמים, התקיפים בדעתם, העוסקים בה לשמה, עוסקים בתורה לשמה, מביאתם חוכמתם לידי ענווה, ולא לידי גאווה, כי זה לשמה. זוכה לדברים הרבה. שכן רואים מהם כי חוכמתם, אם גם רבת ערך היא, פעוטה לעומת מה שרב ושלם ממנה. לכן יהיו ענבים בהתבוננותם אל מה שהם חסרים, ולא יתגאו בהתבוננותם אל מה שהשיגו. כי אם אתה עושה לשמה, אתה תמיד רוצה לעלות. אז תמיד אם יש לך את הכיסופים לעלות, אז מה שהשגת עד עכשיו הוא לא נחשב בשבילך. אם זה היה נחשב, היית אומר מספיק, וואלה, הגעתי למעלה, אי אפשר לתאר את המעלה הזאת. לא. אבל אם אתה תמיד מסתכל ליותר גבוה ויותר גבוה ליותר גבוה, מה שהגעת, אתה רואה, למה אתה מחפש יותר גבוה? כמו בחומר, אדם לא מחפש תמיד, יש לו מנה רוצה 200, יש מנה רוצה 400. הוא אומר, מה זה? תביא עוד, הוא רעב לעוד, תביא עוד, הוא רוצה כל פעם כסף, ממון, דברים, תביא עוד, לא מספיק, תביא. אותו דבר, תהפוך, חוט השערה מפריד בין הטומאה לקדושה. בקדושה גם, ככל שאתה מראה שאתה רוצה עוד יותר ואתה מרגיש חסר, זה אומר שהעבודה שלך היא לשמה. אבל אם אתה אומר, מיציתי את עצמי, ברוך השם, אני גם נביא, אתה יודע? ותחריז עליי שאני מחר המשיח. מחריזים ביוטיוב, ותברכו ברכה אפילו שאתם לא רואים אותי, ברכה עם שם ומלכות עליי שאני המשיח. וצעקו אוכל לפני האביב. מה, אני נמלה? איזה דברים קורים בעולם הזה, אתה משתגע לפעמים. ואמר אחד החכמים לרבי עקיבא, עליו השלום, אחרי שהתפרסם שמו בחוכמתו, כשהקשה לו באיזה עניין, לא ידע לתרץ הקושייה. אתה עקיבא בן יוסף, ששמך הולך מסוף עולם ועד סופו, אשריך שזכית לשם, ועדיין לא הגעת לרועי בקר. רואה צאן, רואה בקר ולא יגיד. והייתה תשובתו של רבי עקיבא עליו השלום, כן? אפילו לרועה צאן לא הגעתי. אתה אומר לי, אשריך שלא הגעת לו, גם לרועה צאן לא הגעתי. אתה מדבר על בקר, זה גבוה. אני אפילו לרועה צאן לא הגעתי. יבמות, ט"ז. ולא נהג כעס הארץ בצורת תלמיד חכם, שיודע קצת הלכות, הוא מתפעל ואומר אני ואפסיה, ואני ואפסיה עוד. אני אפס, כלום. לא יתפאר במה שהוא יודע. כל התנאים זה רבי עקיבא. כל הגמרא שלנו זה רבי עקיבא, רואים את כל החכמים. אם לא היה רבי עקיבא היינו במצב גמור עכשיו ברוחניות, גמור לגמרי. זה תלמידים של רבי עקיבא. הרב מוצפי אומר, שאתה הולך לקברות צדיקים, אל תלך לרבי מאיר ראשון, ואל תלך לרבי שמעון. הוא אמר קודם כל, תעשה כבוד לרב שלהם, הרב שלהם בטבריה. אל תלך לאף אחד. ראשון בטבריה, ראשון הראשונים לציון שאתה צריך לדעת עליו ראשון, זה רבי עקיבא. הרב של כל התנאים. התלמידים שלו גבורים באזור הצפון, נכון? קודם הולכים לרב. אחרי זה עולים לרבי עקיבא, יורדים לרבי מאיר בעל הנס. קודם ילך רבי אליעזר הגדול, ואחר כך רבי עקיבא,
אין שם, איפה? איפה רבי אליעזר הגדול? איפה? אין. איפה גבור? אין, לא ידוע. לא ידוע? לא, מה אתה עכשיו מביא לנו קושיות? אני שואל, אתה... אבל אין. לא ידוע, לא ידוע. זה היה, הרב אומר, קודם כל בטבריה רבי עקיבא. דבר ראשון, לרב שלהם. אחרי זה תרד לרבי מאיר, אחרי זה תעלה לרבי שמעון. ככה, תלך לתנאים, יש עוד תנאים על יד רבי מאיר למטה. כל שון בסוף. כן. וכאן רצוני לעריכה, תראה, ספר יקר היקרים, זה של ראשון, זה רבי אברהם, בן של הרמב"ם. רצוני לעריכה על דבר המביא אותך אל הענווה הגמורה. אפילו הגעת אל החוכמה הגמורה, החכם שבחכמים. קל וחומר אם לא הגעת אליה. אתה החכם שבחכמים בארץ? אתה שלמה המלך? אפילו הגעת להיות כמו שלמה המלך, וקל וחומר אם לא הגעת. החכם באדם, נכון? דע, כי ראיית השכל וראיית הכתובים קבעו את העובדה כי השלמים מכל מעשה הבורא הם המלאכים. וכל מי שאינו נמנע עליהם יוכל להשיג לכל היותר רק מקצת משלמותם. גם אם אתה חכם שבחכמים, לא בורא עולם, דבר איתך על מקצת משלמותם, מקצת, לא הרבה, של מלאך. ואשר לגלגלי הרקיע, מה הם גלגלי הרקיע? הנה, השגה שלמותם באמצעות המלאכים. השגת הגלגלים זה באמצעות המלאכים. והחכם שבחכמים יכול להגיע, רק אומר רבי אברהם, זכותו יגן עלינו, רק מקצת גדולתם של המלאכים. אני אגיד לך איך להתנהג בענווה, שתבין מי אתה בכלל, ומה אתה בכלל. אבל משה הגיע. החכם שבחכמים, משה לא אמר... זה ראש הנביאים. ראש הנביאים. משה ראה אותם פחד מהם, מהמלאכים. אמר לו, אחוז בכיסי ושב להם. לא, זה בשני. בראשון שרף אותו. מה בראשון שרף? המלאך הראשון דיבר איתו, הוא נלחם בו. השני היה כבר יותר מדי ענק. אבל זה מעל, הוא היה חציו איש האלוקים, חציו למטה. זה לא דומה למה שאנחנו מדברים. אנחנו מדברים על אדם פה בארץ, החכם שבחכמים, עדיין לא חציו. הוא יכול להגיע עם כל החוכמה שבחכמים, הכל, רק מקצת גדולתו של מלאך. והמלאך מבין את העניינים של הגלגלים ברקיע. מה החוכמה שלהם? אז זה, הוא אומר, תיקח, אני אלמד אותך אחרי מה שהוא אומר. זה לא מה הוא אומר. הוא אומר דברים לא פשוטים. וכאן רצוני אני חוזר להעירך על דבר המביא אותך אל הענווה הגמורה. אם תעשה ככה, תחשוב ככה, תראה מי אתה, תגיע לענווה גמורה. אפילו הגעת אל החוכמה הגמורה, כשלמה המלך. קל וחומר אם לא הגעת אליה. דע כי ראיית השכל וראיות הכתובים קבעו את העובדה כי השלמים מכל מעשה הבורא, בבריאה, בעליונים, בתחתונים, הם המלאכים. וכל מי שאינו נמנע עליהם יכול להשיג לכל היותר רק מקצת משלמותם. קצת. ואשר לגלגלי הרקיע, הנה השגת שלמותם באמצעות המלאכים. הגעת לשלמות כזאת שאתה אפילו מלאך מדבר איתך, אתה יכול להגיע לעניין של המלאך, לא של המלאך שמדבר איתך. לשמוע קצת על הגלגלים, מה קורה שם. שהוא יספר לך. אבל הארי לא הגיע למקומות, רבי שמעון לא הגיע למקומות. זה דברים שאין לנו בשכל. כפי שהוכיח העיון המודעי. וכן פסוקי הנבואה בספר יחזקאל, בשאר מקומות המעידים על כך למי שמבין בהם. וכן שלמות הנביאים והשגתם את האלוהים אף היא באה להם באמצעות המלאכים. הם לא ישירות, על ידי שליח, על ידי המלאכים. הגר"א
היו דופקים לו מלאכים על החלון, סתח, נגיד לך את ה... אמר, לא רוצה את העזרה שלכם, אני רוצה להתאמץ לבד, לא רוצה את העזרה. לא רוצה נעמה דכיסופה. אני רוצה להגיע לזה. להרים את העמל שלי, עם זיעה שלי להבין את הסוגיות. אל תגלו לי ולא צריך. דחה את המלאכים. כבוד הרב, תפתח. אני אבוא לי מלאך, אני אפתח לו את כל החלומות, רק שיבוא. אני אפתח לו את כל החלומות. מה אתה רוצה? אני אטפס עליה, רק תבוא. אתה מבין? הגר"א, עליו השלום, זכותו, מעיף אותו, אומר לו, לך מפה, אל תגיד לי, לא רוצה לשמוע, אל תגיד לי כלום. כמפורש בספרי התורה והנביאים, וכן שלמות העולם הבא המיועדת למי שזיכהו השם להיות בעולם הבא, יתברך להשיגה כמו שנאמר, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. מי זה העומדים? המלאכים. ובעירו יונתן בן עוזיאל עליו השלום בן שרפיה העילין. מה זה? כשיטת הרמב"ם פרק ח' מלאכות תשובה, הלכה ב' שהעולם הבא הוא רק לנשמות. העולם הבא אין בו גוף וגויה אלא נפשות הצדיקים בלבד, בלא גוף כמלאכי השרת. ודבר זה במחלוקת שנויה כידוע. ואין זה המקום להרחיב על כך את הדבר, ונרחיב עכשיו על עניינו. ובכך שלמות הגלגלים, כל שכן של בני האדם, פירוטה שבפירוטות לעומת שלמות המלאכים. ובריא כי ההבדל בין צורת האדם שהיא נכבדת, בין צורת בעלי חיים שאין בו דעת, כמוהו כהבדל בין החומרים, שמהם קורצו. גם הבהמה וגם האדם מאותו חומר קרוץ. כי איך נערוך את צורת האדם שהוא יצור בר בינה או בר דעת מול צורת איזה בעלי חיים, ואת חומרו מול חומר אותו בעל חיים, נמצא שההבדל בין שני הצורות כמוהו כהבדל בין שני החומרים. מה זה כהבדל בין שני החומרים? מה לפני קצת? כי אם נערוך את צורת האדם שהוא יצור בר בינה ובר דעת מול צורת איזה בעל חיים, ואת חומרו מול חומר אותו בעל חיים, נמצא שההבדל בין שתי הצורות, יש צורה, נכון? ויש מה? חומר. הצורה זה הנפש. כן? ההבדל זה בין שני החומרים, מה? הצורה. זה ההבדל בין שני החומרים. ולא עוד אלא שאם נתבונן בבני אדם עצמם, נמצא כי בין חומריהם יש הבדלי שיווי משקל. כולם בני אדם, יש הבדל בשינוי אצלם, בחומר גם. בשיווי משקל. והסטייה משיווי המשקל תופסת תחום רחב עד מאוד. אכן נמצא בין צורותיהם, אשר הבנתם ואופיים מורים על מצבם הפנימי, האופי שלהם. וההבדלים מקבלים להבדלי החומר דלעיל, לכן כל אדם שזדקחה הגשמיות שלו ונטמעתה חומרו, נטעה את חומרו ונצטללה הווייתו, תתגלה רוחניותו ויגיע לשלמות המוגמרת. ככל שאתה ממעט מהחומר, מהגוף, מהתאוות שלו, שובר אותם. שמרים של יין, הצלילות, צלול, כיין. כן. שמרים. וכן מי שגסה גשמיותו והתעקרה, תהיה אנשיותו דלת ערך. ואתה גם לא תצליח להסתדר איתו, כמו שגם בתניא, נכון? תניא אומר שאם הוא לא שומר תורה ומצוות בשיווי משקל כמוך, אתה לא תאכל. אתה לא תסתדר איתו. אין, זה דוחה אחד את השני, זה שני פנים אחרות לגמרי. הוא יכול רק לתת לך דרשות. אבל להיות קרובים אחד לשני זה יהיה קשה מאוד. הוא לא יקבל אותך.
למה הוא בנוף אחר? זה לא שווה. ואין עובדה זו לא יחלקו נבוני דבר. ולפיכך התחוור לך כי בין שלמות האדם, בין שלמות הגלגלים, יש הבדל כהבדל בין שני החומרים. כמו שיש צורה וחומר פה בעולם הזה, נכון? ככה בין הצורה, שזה הנפש, הרוח ונשמה, הבדל בין זה לגלגל. זאת אומרת, הנפש והנשמה שלנו נחשבת כחומר לפני הגלגלים. אז איך החומר יכול להביא את הגלגלים? פלא פלאים. איך החומר יתעלה? עד שהוא משבר את המידות, את הכל, לומד, משהו. אפילו אחי. לא, אבל הנה, הגיע. אתה לא תגיע לגלגלים, הגלגלים זה רק, יגיד לך קצת, מן קצת המלאך יכול להסביר לך קצת מה זה גלגלים. יש שיטה אחרת. מה זה אופנים? שיטה אחרת יש כתבו לנו, סימן שמישהו... מה זה חיות הקודש? כתבו לנו, סימן שמישהו כן הגיע. כמה יש לך בין העולם הזה לעולם, בין הרקיע הראשון, כמה? 500 שנה בין בין רקיע לרקיע? 500 שנה. 500 שנה. כמה שרק יש? 5 רקיע, עולמות, 900... כמה רקים יש? 7? 7 רקיע, 900... 7 כפול 500? 3.5 אלף. זה אין סוף, זה יותר מזה, אין סוף. כן. הקרסוליים של החיות. כל זה הגובה של הקרסולה. לא, כנגד, פי 2 כנגד הכל. רק הקרסוליים. עכשיו אתה מבין שאי אפשר להבין. מה תגיע? לא, מה תגיע? לאיפה תגיע? אתה יכול להגיע לרקיע אחד, אתה לא יכול להגיע. אתה רוצה להגיע לכל הרקיעים האלה, וגם לקרסוליים של החיות, הבנה. מה זה 500 שנה? במהירות, האור הכי גדולה שיכולה להיות, 500 שנה. וגם זה לא מובן. זה רק סבר את האוזן. אוי ואבוי שנגשם את זה, שם ישמור, אסור לגשם את זה. אין שם צורות, זה הכל אורות, צחצחות. אין, לא מובן. זה רק כשהנשמה יוצאת, היא רואה את הדברים. איך בן אדם מתגאה? על מה בן אדם מתגאה? בין הבריות, אחד עם השני, זה משחק. בין הבריות, זה יצר. והמתגאה ביופי צורתו ומתפאר בה ואורחה מול חסרונותיהם של הזדוניים והברברים או מול חסרונותיהם של פריצי האדם המתגשמים את חמוריותם על ידי זלילה ושביעה והתגאלות במשגל וכל אלה תורדים אותם ממעלת השלמות. כל זה תורד אותך. חייב לערוך את שלמותו הוא אשר למרות קטנותה מעכבים בעדה החולי, הרעב, השבע, השובע מול שלמות הגלגלים המתגאית על ידי זיכוך חומרם ויציבות מעמדם והתמדת עבודתם לבורא יתברך כמו שאמר דוד המלך השמיים מספרים כבוד אל ומעשה ידיו מגיד הרקיע יום ליום יביע עומר ולילה ולילה יחווה דעת כמו שאמר איתן והודו שמיים פלאיך השם ואנשי כנסת הגדולה אמרו וצבא השמיים לך משתחווים וממילא יגיע האיש יסתכל ולהתבונן במה שמוציא מפיו לידי ענווה ואם יערוך את שלמותו מול שלמות המלאכים יראה את השלמות שלו מול שלמות המלאכים אם אמנם מתגלה לו שמץ ממנה שמץ מגדולת המלאכים אין להביע במילים את הנאווה שתהיה מנת חלקו אם הוא יזכה לזה וידע שמץ ממלאך תבינו מה הרב אומר פה שמץ ממלאך הוא ידע מהגדולה של המלאך שמץ הוא יקבל כזאת ענווה שאי אפשר לתאר אותה הוא יגיע לשפלות שפלות אם הוא יגיע, אחרי שהוא מגיע ומתאמץ, זה עולה ועולה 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 במעלות ואחרי זה ישיג קצת מהקרסוליים ככה של המלאך רק ישיג את זה, את הקצת הזה כנס בו ענווה אומר הרב מה גדולה ענוותנותו והחדתו של מי שיראה אותם בהתגלותו בחזון הלב ודיברו אליו על ידי רוח הקודש מחמת קוטן נפשו ותשיותה ברגע הוא
ואיך יכול עבד, אדוני, זה לדבר עם השם. ואני מעתה לא יעמוד בי כוח ונשמה ולא נשארה בי. אם רוצה הוא לערוך אותה מול השלמות המוחלטת, שלא תושג מהותה, גם אם יזח זיו השכינה, של נביאי וחסדיו. תראה, בן אדם, למה בן אדם אומר שהוא נכנס למקום שהוא צריך להיכנס ומשתגע? זה כל זה במוח שלו הזיות. אני לא יודע, אני קראתי מהרב, אומר בן אדם לא משגע, משוגע מלכתחילה. מה? שאומרים אנשים יקרא קבלה, ילמד זה, ישתגע לו, לא. הוא היה משוגע מלכתחילה. מהתורה לא משתגע. הוא היה משוגע שהוא נכנס לשם, שהוא לא ראוי להיכנס לשם. הגליבות מפריעים לו. בדיוק, לא ראוי. יהיה בעיניו, כמו שאמר אברהם אבינו, ואנוכי עפר ואפר. כמו שאמר איוב, אין כלות תימה אשיבך. והוא רצוני לאמור איוב, רצוני לומר איוב אומר, והחוכמה מה תימצא. זה באיזה מקום בינה לא ידע אנוש ערכה ולא תימצא בארץ החיים. תהום אומר לא בי, והחוכמה מאין תבוא, ואיזה מקום בינה ונעלמה מעיני כל חי. אלוהים הבין דרכה והוא ידע את מקומה, כי הוא לקצות הארץ יביט תחת כל השמיים יראה. ועל פי ההנחה זו אמרו ראשוננו, הראשונים, בתפילת שחרית, תפילת עננה, הלא כל הגיבורים כעין לפניך, ואנשי השם כלא היו, וחכמים כבלי מדע, ונבונים כבלי השכל, ויודעים בינה. ואמר יתעלה על פי ירמיה, שאין לחכם להתהלל בחוכמתו כשם שאין לגיבור להתהלל בגבורתו הגופנית, או לעשיר בעושר רוב נכסיו. כה אמר השם, אל יתהלל לחכם בחוכמתו ואל יתהלל גיבור בגבורתו ואל יתהלל עשיר בעושרו. מה שאמר אחר כך? כי אם בזאת יתהלל המתהלל, השכל ויודע אותי. פנימיות שתהיה מלאה בקדוש ברוך הוא. ולא כל הארץ כבודו, אלוקות, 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 כל הזמן כאילו, כך לשם לדעת שיש השם פה, ואני הולך אחרי השם רק, ואני רוצה רק את השם. זהו, הוא יעשה את מה שצריך לעשות. אין פירושו שהחכם צריך להתגאות בחוכמתו, אלא הכוונה שמי שהשיג קצת מגדולתו יתעלה. זאת אומרת, להתהלל חכם בחוכמתו, ולא גיבור בגבורתו, ולא עשיר בעושרו. אין הכוונה אומר שהחכם, פירושו שהחכם צריך להתגאות בחוכמתו. מה הכוונה? מה זה? הוא קורא לחוכמה פה, זה תורת המידות, הנימוס. אז הוא אומר, אם אדם יהיה ביער, הוא לא צריך את המידות האלה. אין לו על מי להתגאות, אין לו על מי לקנות, אין לו כל המידות האלה. הוא לבד ביער, על מי התגאה? אז לא צריך חוכמה. אל יתגאה בחוכמה, למה יתגאה? בפנימות של ההשכלה של הקדוש ברוך הוא. ככה מביא הרמב"ם במורה נבוכים. מלכתחילה, אם החכם רוצה להתגאות בחוכמתו, וזה כבר כל הנפילה שלו. הוא יודע שהוא חכם. הוא לא יכול להעיד על עצמו שהוא חכם. אם הוא מעיד על עצמו שהוא חכם, כבר אין חוכמה. יש לו תואר, רב, הוא מלמד בישיבה, רב העיר. זה המצב. בסדר. שמו אותו, לא, שמו אותו שליח לבורא עולם, צריך מולד שליחותי, זהו. אבל אל יחזיק מעצמו, אל יתן חכם בחוכמתו. הוא אומר, אין פירושו שהחכם צריך להתגאות בחוכמתו. זה לא הפירוש. אל יתהלל חכם בחוכמתו. מה זה לא הפירוש? זה חידוש עצום מה שהרב אומר פה. אל יתהלל חכם בחוכמתו. אין הפירוש שהוא לא יתהלל בחוכמתו. יתגאה בחוכמתו. זה לא הפירוש. אלא הכוונה שמי שהשיג קצת מגדולתו יתעלה, צריך שישמח במה שהשיג. כי זה השלימות הקיימת לא בעולם הזה או בעולם הבא. חוכמה לא שייך פה. השיג גדולה של הקדוש ברוך הוא קצת. השגת על ידי החוכמה שלך, לא חוכמתו של זה, חוכמתו של הש"ס והפוסקים.
לא של הקדוש. אלא בהשגה אומר, בהשגה, השגת השם יתברך והתעלה, להשיג את השם יתברך. אור התורה. בזה, של תורה. צריך שישמח במה שהשיג, כי זה השלמות הקיימת לו בעולם הזה ובעולם הבא. ואמר, כי אם בזאת יתהלל המתהלל, הנה, מאיפה הוא מביא ראיה לתשובה שלו? איזה יופי, איזה חידוש. כי בזאת, בניגוד למה שאמר לפני כן, אל יתהלל חכם בחוכמתו, נכון? וזהו הדבר המבטיחנו מפני הגאווה, כי מי שמבין ומשיג משלימותו וסגולתו יתעלה, את מה שיכול בין תמותה להשיג, אין בא לידי גאווה. אלא אם הוא משיג הענווה בזה. כל ההשגות שתשיג כלפי קודש הבריחו זה ענווה. עוד כמה שורות ונגמר הפרק. רצינו דף, 20 דף. ברוך השם, זכינו. ידע להוציא שפתיו דורבות בכבש של רבי אברהם, בן הרמב"ם, זכות הגננו. וצריך להתבונן במאמרו יתעלה, כי אני השם עושה חסד, משפט, צדקה בארץ, אני זן, אני מפרנס, אני רופא חולים, אני מתיר אסורים, אני זוקף כפופים, והלאה והלאה, כל מה שאנחנו מברכים ברכות השחר. אתה מברך, אתה אומר, נכון? אני נותן לה יעף כוח. איך תלך לה? איך תלך אם הוא לא נותן לך כוח? אדם פתאום גומר ברכות השחר, פתאום הוא נהיה המלך. קיבל רשות. כוחי ועוצם ידי. עכשיו אמרת, ברוך אתה, משבח ומהלל, נגמר ברכות השחר, אתה כבר מישהו אחר. איך זה? זה סתירות, יש כל היום סתירות פה. צריך ענווה, אם לא זיוף הכל. אם אין ענווה זיוף, באמת. צריך להתבונן במאמרו יתעלה, כי אני השם עושה חסד, משפט וצדקה בארץ. כי זהו הדבר שהתבוננות בו מחייבת ענווה קיצונית, ענווה קיצונית. כי הארץ ומלואה הם פחותי המעלה וקטניה בריאה לעומת העולם העליון. כמו שהגמרא אומרת, למה היתוש נברא לפני האדם? שאם תזוח דעתו עליו ויגידו לו יתוש קדמך. מי אתה בכלל? לכן מפליאת דאגתו יתעלה לשוכנע, כמו שאמר דוד, מה אנוש כי תזכרנו ובן אדם כי תפקידנו. ועוד אמר, מה האדם ותדעהו בן אנוש ותחשבהו. ולמרות קטנותה של הארץ ופחיתות מעלתה של יושביה, הרי הוא יתעלה מנהיגה. עוזב את כל הדברים האלה שאנחנו לא יכולים להשיג אותם, שאנחנו כחומר ביד היוצר. הנפש, לא החומר, החומר. הנפש של האדם, לעומת, כמו שאמרנו, המלאכים והגלגלים, זה כמו בינינו לבין הבהמה. הנפש שלנו לבין החומר של הבהמה. אז אנחנו חומר לגבי. אתה לא יכול, חומר לא יכול להשיג. חומר הוא מת, הוא דומם. אנחנו דוממים כלפי העליונים. ובורא עולם עוזב את כל מה שיש למעלה, ויורד לארץ הזאת להנהיג אותה. כמה השם אוהב אותנו, כמה השם אוהב אותנו. עושה לנו חשבון. שופטה ונותן חסד לאנשיה, כמו שאמר, עושה חסד ומשפט וצדקה בארץ. כי כך עלתה במחשבתו יתעלה, כמו שהפסוק, כי באלה חפצתי נאום השם. במי חפצתי? בעם ישראל. לכן, פה במידת הענווה גם, שאל יזלזל אדם בחברו, ולא באף אחד, ולא יתגלה על אף אחד, בשום דבר, בחוכמה, בגשמיות, בכל מה שיהיה. קבל ענווה ותמיד כי בי יתהלל, המתהלל. כאדם רק בקדוש ברוך הוא. כל הזמן הקדוש ברוך הוא מביא לך תודה רבה השם, תודה רבה השם. כשהיינו אברכים, מישהו היה מביא משהו, גמח. היה גמח, מעשרות, ירקות, פירות. אבא ואמא מביאים לך, עושים לך קנייה. זה הם. רש"י בסנהדרין מפורש כתוב, אם נתנו לך, נתנו לך משלך. בראש השנה נקצב לך פרנסה, יש לו הרבה שלוחים למקום. תדע נאמנה שהם שלוחים טובים,
וזה הכל מהשם. אף אחד לא נותן לך כלום, רק השם מנהל אותך, רק השם. שום דבר, שום דבר. מנווט הכל. רבי מיכאל סיפר לנו שהוא בא לארץ, הוא ואשתו צעירים, זה חצי כיפה של קדוש ברכה. אז הוא סיפר לנו את זה, הוא אמר שהוא בא לארץ, הוא בא מתוניס, הוא ואשתו התחתנו צעירים, התקבל בבית הדין לעבוד. ואתה יודע מה זה זוג צעיר, חסר להם פה, חסר להם, טק. אז כל החודש הם תכננו מה הם עושים עם המשכורת. נקנה את זה ונביא את זה, משכורת הראשונה של בית הדין. הוא אומר, לא אשכח את זה, משכורת הראשונה. הגעתי לבנק אוצר החייל, אני זוכר את הדיבורים של הרב. הוא אומר, לקחתי את הכסף, משכורת גדולה נתנו לי, בבית הדין. של פעם היה שבת ערך גדולה, ושמחתי. עכשיו אמרתי, כל התכנונים, יאללה אשתי. הגיע לבית, אין כסף. ככה. עד היום הוא לא יודע איפה הכסף. למה? הוא אומר, בעולם יראה לי, תכננתי, תכנונים, אני מנהל את העולם. נקנה את זה, ניקח את זה, נמחור את זה, נביא את זה, תתה. חודש, 30 יום אתה מחכה, מגיע המשכורת, לוקח אותה, מושך אותה מהבנק, שם אותה פה בכיס, מגיע לבית, הכיסים ריקים. אין כסף. אמר לו, אתה עובד בבית הדין, אתה מתכנן תכנונים? מה, אתה לא יודע שאני מנהל את העולם? עד היום אומר, והתחזקנו אני ואשתי, מה זה, היינו כמו עניים. ובו העולם עשה איתנו חסד גדול. אבל תבין שמה שיש לך זה לא שלך. ושום דבר לא בטוח. הקדוש ברוך הוא מחליט מה יהיה. וואלה, ירדים אותך בלילה, ישכבו אותך עם המיטה, יצאו אותך דרך הסורג גם. ולא תרגיש. בניין שלם פירקו ככה. בניין שלם. כל הבניין קם, רק במיטה. נו, מה אתה אומר? השם יברך את עמו בשלום. נולד עכשיו הלכה.